אני עטיה אלעסם, יושב ראש המועצה האזורית לכפרים הלא מוכרים. ואם אנחנו מדברים על המועצה לכפרים הלא מוכרים, זאת אומרת שהמועצה הזאת היא כוללת עשרות כפרים לא מוכרים באזור הנגב. ואם אני מגדיר כפר לא מוכר, הוא בעיני המתכננים או בעיני מעצבי המדיניות במדינה פה, הם כפרים שקופים שלא רואים אותם. ואנחנו אומרים כפר מוכר, כפר לא מוכר הוא כפר בעצם נמצא על השטח. 90% מהכפרים הלא מוכרים הם נמצאים על השטח לפני קום המדינה, ובערך 10% הכפרים שנמצאים, אלה כפרים שהמדינה או הצבא העביר אותם בשנות ה-50 מאזור הנגב הצפוני והנגב המערבי לאזור הסייק, והתמקמו שמה, והמדינה שהעביר אותם גם לא הכירה בהם. עכשיו, כפר לא מוכר הוא כפר שאין בו שום תשתיות, אין בו חשמל, אין בו כבישים, אין בו שירות בריאות, אין בו כמעט כל דברים שהם קשורים לחיים המודרניים. והרבה כפרים שהם גם כן אין להם מים, שצריך לקחת המים ממרחק של כמה קילומטרים בשביל שאנשים, שהתושבים ישתו. עכשיו אם אני שואל את השאלה, מי אשם במצב הזה שהכפרים הלא מוכרים הם היום במצב כזה? וכל הזמן בעצם היו במצב כזה. אנחנו יודעים שהמדינה השאירה הכפרים הלא מוכרים באזור מה שנקרא אזור גלילי, ללא שלטון מוניציפלי, שאנשים יכולים לבקש את השירות, נגיד מהמועצה האזורית, מועצה מקומית או עירונית או משהו כזה, אלא שבאזור הזה התושבים הם צריכים להיות בקשר ישיר עם משרד הפנים או השלטון המרכזי. וזה בעיה מאוד, בעיה גדולה מאוד, להתקשר עם השלטון המרכזי. אז ככה צמחו הכפרים הלא מוכרים. אנחנו הקמנו מועצה לכפרים הלא מוכרים בשנות 1997, ואז אנחנו, שכל הזמן אומרים שהבדואים מבקשים, כל אחד שיושב על איזה גבעה הוא רוצה כפר שמה. אז באנו והגדרנו את הכפרים הלא מוכרים, ואמרנו ככה, מספר התושבים בכפרים הלא מוכרים מתחיל מ-500 תושבים. כל 500 תושבים, אז מתחיל בזה בכפר, כי אנחנו לא רוצים שהמדינה תטען שכל משפחה רוצה כפר משלה. אז אמרנו, כל 500 נפשות מתחילים מזה, והלאה. אז אנחנו עשינו סטטיסטיקה לכפרים, אנחנו הגדרנו את הכפרים, תחמנו גם הכפרים הלא מוכרים והחזרנו להם את השמות ההיסטוריים שלהם, ומצאנו אז ב-97 שיש לנו 45 כפרים לא מוכרים. לכן כל הזמן המדינה אמרה שבעצם אם אנחנו באים לפתור את הבעיה של הכפרים הלא מוכרים, אין לנו עם מי לדבר. אז אנחנו רוצים מנהיגות. אמרנו בסדר, אין, יש לכם עכשיו עם מי לדבר. יש לכם את המועצה האזורית לכפרים הלא מוכרים, שהיא כוללת את הוועדים המקומיים בכפרים עצמם. אז כשהקמנו את המועצה והקמנו את הוועדים המקומיים והתארגנו, המדינה החליטה לא להכיר בנו ולא לדבר איתנו. אמרה לא, אנחנו לא נדבר אתכם, אז אנחנו נדבר ישירות עם התושבים, אם אנחנו רוצים או חושבים לפתור את הבעיה הזאת. אם אני מקדים יותר, בשנת 1968,
המדינה ראתה שיש גידול בכפרים הלא מוכרים, וזה טבעי שיש גידול בכל מקום בעולם, במיוחד במזרח התיכון, אולי באירופה לא, כמה, אבל במזרח התיכון הוא הגידול ואפריקה הוא משמעותי. אז אמרו, אנחנו רוצים לעצור את את הגידול הזה בעצם, שלא יתפשטו על יותר ויותר קרקע. אז אמרו בסדר, אנחנו נרכז את הבדואים בשני יישובים. ותאר לעצמך בדואי שרגיל על סגנון חיים מסוים ורוצה לחיות את הסגנון שלו, את החיים שלו, והמדינה אומרת לו, אתה צריך לעזוב את החיים שלך, את המנהגים שלך, את המסורת שלך, אתה צריך ללכת לפי מה שאנחנו עושים לך. כמו שאתה לוקח בן אדם שכל החיים שלו עירוני, חי במרכז הארץ, הוא רגיל לכל החיים האלה, אתה זורק אותו באיזה מדבר שקשה לו לחיות שם, אז הוא קשה לו לחיות, קשה לו לשנות את החיים שלו, את הדרך של החיים שלו. אז המדינה רצתה שהבדואים ישנו את דרך החיים שלהם. אז אמרה, אנחנו נרכז אותם, והם מדברים, למה אני אומר ריכוז, לא התיישבות, אלא כי המדינה מדברת, אז מדברת על ריכוז. זאת אומרת, אנחנו נרכז אותם בשני יישובים, בעצם שלוש יישובים. אחד זה תל סבע, תל שבע, רהט, ואבו תלול, שאני ממנו, בית פילת. בשלב מסוים, המדינה ביטלה את ההכרה באבו תלול, והשאירה תל סבע ורהט, שתרכז את כל הבדואים שם. באו במדינה ואמרו, אנחנו באמת רוצים לתכנן לבדואים, והבדואים הם לא יודעים מה לתכנן לעצמם. אנחנו יודעים מה שטוב לבדואים יותר מהבדואים עצמם. אז ישבו אדריכלים באזור המרכז, באזור תל אביב, ותכננו את השכונה הראשונה לבדואים בנגב, וזו השכונה הראשונה, זה בתל שבע. סמע. אמרו, הבדואי אוהב בלילה להסתכל על השמיים, על הכוכבים, על זה, הוא רוצה מרחב בטוח וזה. אז תכננו שכונה, בתים בבית בגודל של 70 מטר, ועשו במרכז הבית בדיוק בטח, שהבדואי יסתכל על הכוכבים בלילה כשהוא יושב. אז ככה הם ישמרו על המסורת שלו ועל הזה, ככה. וזה בטח, זה מראה על ההתייחסות והזלזול ביחס למסורת של הבדואים. אני לא הצליח, אחר כך כמה רהד ועוד, ועד שהגיעו לשבע עיירות שהן נמצאות בעצם היום. המדינה ראתה שזה לא בוטר את הבעיה, ושיש מחלוקת בין הבדואים למדינה על הקרקעות. אז בדואים חיו על הקרקעות שלהם, והמדינה הפקיעה עד 53, שנת 53, בערך 97% מהמרחב שהבדואים היו יושבים וחיים עליו, ושמה אותם, רכזה אותם באזור הסייג. זאת אומרת, מה שנשאר בערך בין 2.5% ל-3.5% מהשטח ההיסטורי של הבדואים. אז אמרה המדינה, אנחנו רוצים לו, אנחנו רוצים להפקיע עוד 80% ממה שנשאר. כי אין לכם, זה לא שלכם, זה של המדינה. זה לא שלכם, לא שייך לכם. אין לכם טאבו בזה. אנחנו רוצים להפקיע 80% ולתת לכם 20% ממה שנשאר. המדינה אמרה, אנחנו נכיר לכם בעוד 10 יישובים בערך, הכירה ב10 יישובים, שהם משהו, מה שנקרא יישובי אבו בסמה, זכרונה לברכה, כי היא התפלגה לשתיים עכשיו. בעצם
היישובים של אבו בסמה, שהמדינה הכירה בהם, בחלק מהם לפני 15 שנה, הם דומים מאוד. אין שום הבדל בינם לבין כפר לא מוכר. אין כבישים, אין תכנון, אין בנייה, אין כלום. והבעיה המציקה לנו מאוד מאוד, לאזרחים הבדואים, זה שהמדינה רצתה להעביר את התוכנית שלה בצורה דרקונית, דרך כך שהיא מענישה את האזרחים בכפרים הלא מוכרים, ככה למנוע מהם את כל השירותים החיוניים, ולהתחיל להרוס להם את הבתים. והמדינה הורסת, רק בשנה שעברה, הרסה בערך 1,200 בתים. אתה יכול לשבת פה, אבל אתה לא מתאר לעצמך מה עובר על משפחה שהורסים לה את הבית. עכשיו, כשהורסים לי את הבית, המדינה לא מציעה לי איזה פתרון אלטרנטיבי. אנחנו נהרוס לך את הבית, יש פתרון 1, 2, 3, אפילו שהוא רע, נגיד, אנחנו ניתן לך את הפתרון הזה ונהרוס לך את הבית. לא. המדינה באה, אומרת, הבנייה היא בנייה בלתי חוקית, אנחנו הורסים. אתה הורס, מה אני אעשה עם הילדים, מה אני אעשה עם המשפחה, מה אני אעשה עם האנשים שנשארו בלי בית? איפה אני אלך? תגיד לי מה לעשות. אין להם מה להציע, אין להם מה להגיד. אז אם אתם רוצים שאנחנו נבנה, אז תגידו לנו מאיפה אנחנו יכולים לקבל אישור. אנחנו מוכנים ללכת לכל מקום בשביל לקבל אישור בנייה, כי אנחנו לא רוצים לבנות בנייה בלתי חוקית. אבל המצב והמדיניות היא שאילצה את הנשים לבנות את קורת הגג בשביל הילדים שלהם בכפרים הלא מוכרים. אז אי אפשר להשאיר משפחה בלי קורת גג, וזה זכות בסיסית לכל אדם, ולצערי הרב שהמדינה לא מכבדת את הזכות הבסיסית הזאת לאזרחים הבדואים בכפרים הלא מוכרים. אז בשנה שעברה הרסה בערך 1,200 בתים. אם אני לוקח כפר מוכר כמו ביר הדאג', שיש לו תוכנית מאושרת לפני 10 שנים, ויש להם הסכם עם המדינה והכל, בשלב מסוים בא המנהל ואמר, אני לא מסכים להסכם הזה. הסכם הזה צריך לפתוח אותו מחדש. תאר לך עצמה, אנשים יושבים במקום 10 שנים עם תוכנית ולא יכולים לבנות. אז המדינה באה גם כן ומדביקה צווי הריסה והורסת להם את הבתים בכפר המוכר הזה. אם המדינה הורסת בכפר מוכר ואומרת שאני רוצה לפתור את הבעיות, אני לא מבין באיזה צורה המדינה רוצה לפתור את הבעיות. אנחנו אומרים וטוענים כל הזמן, כי אנחנו הבדואים אזרחי המדינה ואנחנו שווים, אנחנו רוצים להיות שווים בכל האזרחים, כי לא ייתכן שאזרח נגיד בבאר שבע יחיה חיים טובים, יקבל את כל הזכויות שלו, ואזרח על ידו רק בגלל שהוא לא מסוג אחר או מצבע אחר, התנאים שלו הם אחרים לגמרי, והשירותים שהוא מקבל הם אחרים לגמרי. אז אנחנו אמרנו להם, אנחנו רוצים להיות לפחות, רוצים את הזכויות הבסיסיות שלנו, אנחנו לא רוצים להיות האליטות של המדינה או משהו כזה, אנחנו רוצים לחיות לפחות על הזכויות הבסיסיות שמגיעות לכל אזרח במדינה. אז וזה לצערי הרב, אנחנו לא מקבלים את זה. לא מקבלים את זה עד עכשיו. המדינה הקימה כמה ועדות בשביל לפתור את הבעיה. אבל כל פעם המדינה שבאה לפתור את הבעיה, היא מסבכת את העניין עוד יותר.
הקימו ועדת גולדברג, אחר כך הקימו ועדת ברבר, שהיא ועדת יישום לוועדת גולדברג. לא הכניסו בוועדה הזאת שום בדואי שמה, לפחות שיחשוב איתם, יגיד אם זה מתאים, לא מתאים, לפחות שיעיר את הערות שלו. הכינו את כל הדוח ורצו להעביר אותו חוק בכנסת, והחוק הזה הוא מעל כל החוקים. זאת אומרת, שוב, מבטל הרבה חוקים, אפילו הירושה הוא מבטל אותה. אז אני מסתכל על דוח ברבר, ואני אומר, אולי בוא נבדוק מה בדוח ברבר. יכול להיות שיש פה איזו נקודות אור שאפשר להתפסס עליהם וללכת הלאה. כשאתה קורא ואתה לומד את הדוח הזה ואתה מעמיק בלמידה שלך, אתה יוצא בדעה לגמרי אחרת. הדוח שהוא מדבר על פתרון להתיישבות הבדואים, הוא בכלל לא נוגע בדבר הזה. הוא דוח של הפקעה, של טרנספר ושל ריכוז. זה הדוח שנבנה עליו הדוח של ברבר. הדוח אומר, אנחנו רוצים קודם כל להפקיע את האדמות של הבדואים. אנחנו נפקיע מראש 50% וניתן 50% בתנאים, ואם אתה בא לומד את התנאים האלה, בסופו של דבר לא יצא לבעל הקרקע אפילו 1%. מדברים על כך שהם רוצים להעביר מעל 40,000 אזרחים מהמקום שלהם היום. איפה להעביר אותם? הדוח לא נותן פתרון. הוא לא אומר אני אעביר אותם למשל לאזור א', לאזור ב', לאזור זה. לא, אנחנו רוצים להעביר אותם. אז להעביר אותם, אז לפחות שאנשים שאלה שאתה רוצה להעביר אותם ידעו לאן אתה מעביר אותם. אתה מעביר אותם לחלוצה, אתה מעביר אותם לצפון הנגב, אתה מעביר אותם לערבה, לאזור הסייג, איפה אתה מעביר אותם? וצד שני אומרים, אנחנו קודם כל, לפני שאנחנו נכיר בשום כפר, אנחנו רוצים לעשות עיבוי לכל היישובים הקיימים היום. זאת אומרת, קודם כל לרכז ולמולות, לדחוס כמה שאפשר אזרחים ביישובים הקיימים, אחרי שהמצב לא יסבול, אז אנחנו נחשוב אולי על אזורים אחרים ליישב את הבדואים. מצד שני, כשאתה מסתכל על הנגב, שהם רוצים לרכז את הבדואים בצורה כזאת אגרסיבית, אתה רואה שיש אזרחים אחרים שדופסים אלפי דונמים מהנגב, והמדינה תומכת בהם, המדינה נותנת להם את כל התנאים האפשריים בשביל השגשוג הכלכלי שלהם, ובפירוש אומרת להם בשביל לשמור על אדמות הלאום מהבולשים הבדואים. זאת אומרת, המדינה מסתכלת עלינו כבולשים, כאנשים שהם בלתי רצויים באזור הזה. אז חוות בודדים פה, יש עשרות בנגב, יש להם את כל התנאים, זה למשפחה אחד. אז אני אומר, אם זה נותנים למשפחה אחד מים, כביש, חשמל והכל, קודם כל, ואחר כך נותנים את האישור הזה. אז יש כפרים שיש בהם אלפי תושבים שהם עשרות שנים במקום שלהם. למה אתם לא נותנים להם את ההכרה? תנו להם, תכירו בהם. הם אזרחים גם כן. תנו להם את השירותים שמגיע להם. אבל המדינה עומדת בשלה, רוצה לרכז את כל הבדואים לפי התכנון שלהם. ומה שמקשה על המצב כולו, שכל האנשים שאמורים לפתור את הבעיות של הבדואים, של התיישבות, ולתכנן את זה, כולם, הרקע שלהם הוא רקע ביטחוני. כולם גנרלים,
אם זה בצבא או זה במשטרה, ואין מישהו שבא מתחום האזרחי שילמד את הבעיה ויתן את הדעות שלו, אלא הם רואים את העניין כעניין ביטחוני, והם רוצים לפתור את הבעיה הזאת בצורה כזאת. עכשיו, יש אנשים שאומרים, למה אתם לא עוברים ליישובים הקיימים? אני אגיד כמה משפטים ואני אסיים, ונפתח את הדיון לשאלות, אם יש שאלות. היום, אנשים שנמצאים ביישובים הקיימים, המצב שם הכלכלי הוא מצב קשה מאוד. המצב החברתי גם כן הוא לא זוהר, הוא קשה. אין שם שום אזורי תעשייה, אין תעסוקה, אין שום, בעצם המדינה לא משקיעה שום דבר שם, אזורי תעשייה או משהו כזה, שיהיה פרנסה לאנשים שיחיו בכבוד. ולפחות יצא במעגל העוני שהמגזר הבדואי נמצא בו. יש צעירים שהם זכאים למגרשים ביישובים האלה, שהם מחכים מעל 10 שנים בשביל לקחת את המגרש שלו ולבנות, יתחתן ויבנה. לא מאפשרים לו את זה, אוקיי? לא מרחיבים את המתארים של היישובים. אז ככה, בהתחלה אומרים, כל בדואי לוקח 1,000 מטר. אומר לה, תשמע, אתה בתל שבע, אתה לוקח דונם למשפחה, אבל בעומר, 400 מטר למשל. זה נכון, זה צודק. שם, אבל אם אני בא ואני בודק מספר האזרחים שחיים בתחום הזה, בדונם הזה או ב-400 מטר הזה, אני רואה שבדונם בתל שבע, חיים איזה 6-7 משפחות, כי לא בטחה, המדינה לא בטחה. ובעומר מצב משהו אחר. אנחנו יודעים שהשכלה יש לה השפעה גדולה וזה. ולצערי הרב, בתחום הזה, בתחום השכלה, המדינה לא משקעה במגזר הבדואי. אז איך הם רוצים שאני אעבור ליישוב שהוא מוכר, שמוכר, יש לו חשמל, יש לו כביש ויש לו מים, ואני רואה את המצב שלו שאתה לא יכול לדרוס רגל שם, שאין מקום לתושבים שחיים בתוך היישוב הזה. איך אתה רוצה שאני אעבור? איפה אני אכניס את הראש שלי שם? אז אני מעדיף במצב הזה להישאר שם, אפילו עם ההריסות, עד שנגיע בסופו לדבר לפתרון. יש לנו סבלנות. אנחנו סובלים הרבה, נסבור עוד קצת, עד שיהיה פתרון טוב בשבילנו. היום, ואני בזה מסיים, בעצם המדינה עצרה את החיים בכפרים הלא מוכרים. יש הרבה צעירים שהם רוצים להתחתן, להקים משפחה. אבל איפה הוא יקים אותה? לא יכול. המדינה לא מאפשרת לך לבנות, ולא מאשרת לך לבנות, ולא אומרת לך מה הפתרון. אז ככה נשאר אלפי זוגות צעירים שהם לא מתחתנים, שהם דוחים את החתונה ודוחים ודוחים ודוחים, וזה מצב, יוצר מצב קשה מאוד אצל אנשים. אנשים חשבו באמת, אבל אנחנו יודעים כאן שזה יש לה השלכות, כי אנחנו חיים את המציאות, המציאות הישראלית. הם, נגיד, הם החליטו, נגיד 500 אלף צעירים ללכת לגור בערד, אז שמה תהיה אינטיפאדה, מה פתאום? כל הבדואים הביאו את זה לערד, איך זה? זה הרסו לנו את היישוב, זה היישוב נהפך להיות זה וזה, ואנחנו יודעים את כל הנימוקים האלה וזה. ואז המצב הוא נשאר ככה. ואם המדינה לא תתעשת ותחשוב בהגינות, בשכל, המצב עוד ידרדר
יותר ויותר, ואני מקווה שהמצב ישתבר ולא ידרדר. תודה רבה לכם. סיפרת שהמועצה היא משהו שעשיתם ביוזמה שלכם, כאילו זה לא גוף מוניציפלי שממומן על ידי הממשלה. עכשיו השאלה שלי, מאיפה הכסף שיש לכם? כאילו, מן הסתם מועצה צריכה כסף גם. זה נכון. אנחנו, המטרה שלנו היא קודם כל להתארגן. לארגן את התושבים. לידע את התושבים גם כן בזכויות שלהם ומה הם צריכים לעשות, לרתום אותם למאבק האזרחי שאנחנו מנהלים. המדינה לא מכירת, לא מכירה במועצה הזאת, זה בוודאי. יש גופים שתומכים כלכלית במועצה הזאת לעשות את העבודה השוטפת שלה. זה לא שהיא, איך שאומרים, תקציבים שאפשר לעשות פיתוח או משהו כזה, אלא זה בקושי שאתה יכול לעבוד את העבודה השוטפת שלך. יש גופים שהיו תומכים כמו הקרן החדשה בישראל, האיחוד האירופי, אני חושב גם קרן אברהם והתעאון. שתבחו בזה. משהו, אני זוכר פעם הייתה דוקטורנטית מאוניברסיטת בן גוריון או מאוניברסיטה אחרת שהתארכה בתוכנית לודנט קרשנבאום, והיה לה כזה סוג של עבודת גמר על תוכנית של איך ליישב את הבדואים, סוג של יישוב חקלאי. ואמרה שהיא כבר מפגישה עם אנשים בשטח והם מעוניינים בזה. השאלה שלי עד כמה, כאילו בפתרונות שאתם המועצה מציעים למדינה, עד כמה אתם מסכימים עם הסגנון הזה של ההתיישבות? אנחנו יודעים שהרבה כפרים שרוצים לחיות בסגנון כפר חקלאי, הרבה, אבל לצערי הרב המדינה לא מאפשרת לנו. מצד אחד אומרת, מסבירה לנו שזה צריך המון מים וזה מדבר. אנחנו יודעים שהכוונה שלה היא לא רוצה לתת את זה. ואומרת שהחקלאות בעולם הולכת ויורדת ומצמצמת. זה היום יש חקלאות מודרנית. אז אנחנו אומרים, בסדר, אנחנו רוצים גם חקלאות מודרנית שהיא לא מצריכה הרבה שטח. אבל היא אולי מצריכה הרבה מים, וזה הבעיה שלנו. ואם אנחנו מדברים על מים, היום המים לכפרים הלא מוכרים הוא מהיקרים בארץ, בזמן שאנחנו לא מקבלים שום שירות מאיגודי המים או משהו כזה, ואני משלם יותר ממשלם אזרח בעומר או בבאר שבע או בתל שבע גם, בכפר הלא מוכר אני משלם יותר, ולא מקבל שום שירות. אוקיי, שאלה אחרונה, כשאתם בדרך כלל פונים לבג"ץ, כאילו אני לפחות, אני לא כל כך בקי בהחלטות של בג"ץ וזה, אבל אני מניח כשנותנים למשפחה להקים חווה, אין לך סתם, הייתי פעם בחוות בודדים שנקראת קרני עובדת, וזו הייתה משפחה אחת של כמה נפשות, והשטח היה עצום, כאילו אתה יכול להכניס שם לפחות 100 אנשים שיחיו שם. אז כשהמדינה טוענת שהבדואים משתלטים על יותר מדי אדמות ביחס לכמות של התושבים עצמם, וכשבשטח כאילו המציאות היא אחרת, כי למדינה אין ממש, הבעיה שלה זה לא כמות האדמה או הקרקע, אלא פשוט זה העניין האתני הדמוגרפי. אז עד כמה אתם משתמשים בטיעון הזה בתביעות שלכם, ועד כמה הוא בכלל יעיל? ואגב, האם בכלל יש אופציה לפנות לבתי משפט בינלאומיים במידה ואין פה מענה? תראה, בעניין הזה המדינה עשתה שיעורי בית מוקדם, הכינה חוקים, ואנחנו יודעים שהשופטים לא יכול לפסוק מהראש שלו או משהו אחר, אלא שהוא לפי הספר, הוא פוסק לפי הספר, זה לפי הספר. אנחנו ניסינו באמת שיהיה לנו לעתור לבג"ץ בקשר לחוק
חוות בודדים שיאפשרו גם לאזרחים הבדואים שגרים בנגב, שיהיו להם גם כן את הזכות, כמו האזרחים האחרים, כמו האזרחים היהודים, שיעשה גם כן. מי שמממן חלק, וזה נעשה במתכוון, מהחוות הבודדים זה הסוכנות היהודית. והמדינה טוענת שאין לה שליטה, חוקים לא חלים על הסוכנות היהודית. זאת אומרת, זה כמו שזה רכוש פרטי של הסוכנות היהודית, שהמדינה לא יכולה להתערב בזה. אבל כשאנחנו תכננו לעתור לבג"ץ, שאנחנו נקבל גם חוות חקלאיות, המדינה הקדימה תרופה למכה, איך שאומרים. הביאה מישהו, איזה בדואי אחד, אמרה לו, תשמע, אנחנו ניתן לך איזה חווה, 3 דונם, 3 דונם פה, ותגדל עזים שם, הוא מגדל עזים שם, על 3 דונם הזה שנתנו לזה. אז ככה, אם אנחנו נפנה ונגיד שהמדינה מפלה אותנו לקבל את החוות, תגיד לנו, לא, יש עתיה, יש לו את החווה שם עם 3 דונם בזה. וזה בקשר להתיישבות. בקשר לשאר הדברים, אנחנו קיבלנו את זה גם כן, הרבה דברים דרך בג"ץ. הדבר הראשון שקיבלנו אותו, שכל הזמן בתי הספר היו לא מחוברים לחשמל. בית ספר שהוא ממשלתי, שהמורים ממשרד החינוך, שהכל מהממשלה, פשוט אין לו לא מחובר לחשמל. אז תתאר לך, בית ספר אין לו חשמל, מה יעשה המורה? יש לו את הלוח והגיר, וזו הכיסאות והשולחן שבור, ואז הוא מתחיל אנחנו בנינו לבג"ץ, ובג"ץ חייב את המדינה לחבר את בתי הספר בחשמל. המדינה טענה שזה זה זמני, זה אישור חריג. אמרו להם בבג"ץ, כשתקחו את הבית ספר, תפרקו אותו, תנתקו את החשמל. אז מה הבעיה? אז המדינה, במקום ללכת לחבר אותם בחשמל, הלכה, קנתה לכל בית ספר 2 גנרטורים, אחד גדול בשביל החורף ואחד קטן בשביל הקיץ, כי לא מדובר על מזגנים בקיץ וזה, אפילו שיש חום נורא, לא עשו חשבון שצריך לעשות איזה מזגנים לילדים וזה, אז את החשבון הזה, בגלל שזה בדואים, אז הם יכולים להסתדר בלי מזגנים. ואז תתאר לעצמך שהגנרטורים עושים קודם כל רעש, עושים זיהום גם, הם צריכים שמירה, צריכים טיפולים, צריכים דלק, צריכים הרבה הוצאות, שעולה בי 30 מאשר חיבור בית הספר בחשמל. וזה. וככה המדינה הלכה. אנחנו נשלם יותר, כי האחראים לא משלמים מהכיס שלהם. הם משלמים מהכיסים של האזרחים, המיסים שגובים מהאזרחים במדינה. עניין אחר שאנחנו קצת הצלחנו פה, זה עניין קופות חולים וטיפות מרפאות האם והילד. טיפות חלב. אז שם השגנו כמה נקודות, אבל הם נותנים שירות מינימום דרך בג"ץ, כמעט כולם דרך בג"ץ. חוץ מזה, אין בכפרים שום דבר. עדיין, אני רציתי לשאול, מה בעיניך הטקטיקה הכי טובה שהכפרים או המועצה עכשיו צריכה ללכת לפיה? אם זה צריך להיות בהיבט המשפטי של להגיש בג"צים, או איזושהי יותר התארגנות של הכפרים, או הפגנות, או דברים כאלה? מה, כאילו בעצם, מה האג'נדה של המועצה? בנושא הזה אנחנו הולכים לכיוון המאבק הציבורי הקהילתי, על הקהילה והציבור בכלל, על התארגנויות של הכפרים עצמם, ועל המאבק האזרחי שאנחנו מנהלים נגד המדיניות שהיא נגד האזרחים הבדואים פה. אנחנו, יש לנו תמיכה מהרבה
עמותות במגזר היהודי גם כן. יש לנו הרבה תומכים, ואנחנו רוצים לעבוד על איזו תוכנית אלטרנטיבית שאנחנו רוצים להגיש אותה גם כן בשלב מסוים למדינה. נגיד להם, זה הפתרון, זה מה שאנחנו רוצים, זה התכנון, שהוא תכנון אדריכלים, תכנון לפי כל המידות הסטנדרטיות של המדינה פה, ואנחנו נאבק על זה גם בבתי המשפט, שיכירו לנו בזה. אנחנו בוודאי גם כן, יש לנו קשרים עם ועדות מסוימות באום, למשל ועדת זכות הדיור או משהו כזה. אנחנו רוצים גם כן להגביר את הקשר איתם דרך הפורמים של הזכויות לאדם גם כן בעולם שיכנסו פה. אנחנו גם כן, גם הפורום לדו-קיום, עושים סיורים לשגרירים במדינת, לשגרירים במדינות אירופה או אפריקה או אסיה גם כן, בכפרים הלא מוכרים, ומספרים להם, ואנחנו מנסים לשכנע אותם שילחצו על מעצבי המדיניות פה להתחשב גם כן באזרחים הבדואים ולהתייחס להם כמו שאר האזרחים במדינה. תודה לכם. תודה רבה.